קדושת קסר, קדושה מיוחדת שאומרים בשבת, זה נקרא גם בלשון הראשונים קדושו רבה, הקדושה הגדולה, ומעריכים בזה יותר משאר הקדושות. למה? כתוב בראשונים, זה תויסס בסנהדרין, דף למד זיין עומד בייס, וגם הרזרוע כותב את זה, שמכנף הארץ זמירות שמענו. יש מדרש שיש כל הימים יש להם בני זוג, והקדוש ברוך הוא רוצה ביום שבת שאין לו בן זוג מבין הימים, כן, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ואז שבת לבד, ובשבת יש כנגד שש כנפיים לאחד, כל יום כנף אחרת של המלאכים משוררת שירה לפני הקדוש ברוך הוא, אבל בשבת מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לנו כנף שנשורר לפניך, תן לנו כנף שביעי ונשורר לפניך היום. אמר להם הקדוש ברוך הוא, יש לי כנף אחד בארץ שמשורר לפני היום, ואילו ישראל שנאמר מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק. אז בשבת מוסיפים קדושה מיוחדת. מוסיפים את זה במוסף, בשביל לא לערבב בשחרית, אז במוסף מוסיפים את הנוסח הזה, שתי נוסחות בראשונים, ובמסכת סופרים וברמב״ם, זה הנוסח הוא נעריצך ונקדישך, כנועם שיח סוד שרפי קודש, שזה מה שנהוג היום בנוסח אשכנז. זה גם, אתה רואה את זה בפיוטים של שבת, מנוחה ושמחו, שרים שם, במצווה בנשמס כל חי, וגם נעריצוך, אכול בשמחו כי גבור רצוך. בשבת יש נשמס כל חי, מוסיפים בשחיס, ומוסיפים במוסף קדושס, נעריצוך, נעריצוך ונקדישוך. זה חלק מהראשונים. יש בזוהר הקדוש ובגאונים הביאו נוסח שני של קסר ייתנו לכו. גם רב עמרם גאון, התשובס הגאונים, והאריזה, והכפחיים, כאילו כולם כותבים, וזה באמת מקובל היום בנוסח הספרדים ונוסח ספרד, שאומרים את הנוסח הזה של קסר ייתנו לכו, השם אלוהיקנו, והדברים האלה, תראו את היסוד ושורש העבודה, אומר, יקול נקראת אלוקיך ישראל, וכשמגיע לעיקר הקדושה, ראוי לאדם להיות כתנור ליבו בוער בקרבו, בגודל התלהבות וחדווה ושמחה, וכמעט בטל ממציאותו הגשמית, מגודל התלהבות והחדווה, על העילוי הגדול והעצום וההתפארות וההתרוממות, שיש עתה בשעה זו יוצרינו יתברך שמו, שכל העולמות מכתירים אותו יתברך שמו, בשעה שמקדישים אותו בעולם הזה התחתון, ואף פעם לא המלאכים שואלים היה מקום כבודו, כאילו דברים נפלאים ובוערים, שאנחנו באים ואומרים, כתר ייתנו לך השם אלוקינו. מי? מלאכים המוני מעלה, המלאכים בשמיים, הם אומרים ונותנים כתר לקדוש ברוך הוא, יחד איתנו עם עמך ישראל, עם ישראל קבוצי מטה שמתקבצים ביחד למטה, עשרה עשרה, כן? מניינים, ואומרים ומכתירים את הקדוש ברוך הוא ומשבחים אותך ונותנים לך כתר על הכל. יחד כולם קדושה לך ישלישו, הם יאמרו את המילה קדוש שלוש פעמים, כדבר האמור על יד נביאיך, כמו שאמר ישעיהו הנביא, בהפטרה של פרשת יתרו קוראים את זה, וקרא זה אל זה ואמר ששרף אחד מהשרפים המלאכים בשמיים פונה אל השני ומיישרים קו שלא יתחיל אחד לפני השני, כי מי שמתחיל קודם הוא נשרף, אז כולם בבת אחת, ואמר והכל יוצא מכולם ביחד. ושימו לב, בכל השאר הקדושות אנחנו אומרים שאנחנו נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, בסדר? או נקדישך ונעריצך, כנועם שיח סור צרפי קודש, המקדישים שלך בקודש, כמו שהם אומרים, גם אנחנו. פה זה כתר ייתנו לך, יחד כולם קדושה לך יש עלישו. כולם ביחד, עם ישראל, איתם, עם המלאכים, כולם וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 השם צבקות מלוך על הארץ כבודו. אז מה הפירוש של קדוש, קדוש, קדוש? כמו שאנחנו יודעים מהתרגום שאומרים בקדושה דסידרה, שקדוש, הכוונה, קדוש הראשון זה קדוש בשמי מרום העליונים, כן, שהם מקום שכינתו, בית שכינתו, קדוש השני זה קדוש בארץ, איפה שהקדוש ברוך הוא עובד גבורתי, הוא עושה את גבורותיו, וקדוש השלישי זה קדוש בזמן, וכמו שהמלבי מסביר בפסוק בישעיהו, שהכוונה קדוש שמעבר לצורה, קדוש מעבר לחומר, וקדוש בזמן הוא נצחי. ושלושת הדברים הבאים זה הוויה. מה זה הוויה? שהוא היה, הווה ויהיה. זה הפירוש הפשוט, כמו שנפסק בשולחן ערוך בסימן ה. הוויה, פירושו, היה, הווה ויהיה. וזה כנגד הקדוש השלישי, שהוא קדוש לעולם ולעולמי עולמיה. צבאות, מה זה צבאות? שהוא מושל על צבאות השמיים, שזה עיקר, כמו שאבן עזרא מסביר, שהוא מושל על צבאות השמיים, כמו שהגמרא בברכות אומרת, שבראת כל כך הרבה כוכבים בעולמך. וזה הקדוש הראשון,
קדיש משמי מרום העילה בית שכינתי. וצב מלוא כל הארץ כבודו. ולא כל הארץ כבודו זה הקדוש השני, שהוא קדיש על הראה עובד גבורתו, שהוא קדיש בארץ. אז בעצם קדוש, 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 זה כמו מלך מלכי המלכים, הוא קדוש, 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 מעבר לכל קדושה שלנו. אבל הוא השם צבקות, מלוא כל הארץ כבודו. הוא הוויה, הוא קיים, נצחי, תמיד, היה, הווה ויהיה, הוא צבאות. הוא שולט בכל הבריאה כולה, המלאכים, שמי השמיים והארץ, ומלוא כל הארץ גודו והגדולה שלו והקדושה שלו מתגלית גם פה בארץ, מלוא כל הארץ כבודו. שימו לב שבשאר הקדושות, מה אנחנו ממשיכים מפה? לשלב הבא. אם זה בקדושה של שחרית של יום חול, אז אנחנו בכלל הולכים לעומתם, נכון? וכן, וקדוש מקדמי קודס גוידוי, ואז ממשיכים מיד, לעומתם ברוך יאמרו, לעומתם משבחים ואומרים. בשבת, בבוקר, בשחרית, אנחנו כן מעריכים יותר מה אנחנו אומרים, אז, בכל רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנסים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, או לעומתם משבחים ואומרים. זאת אומרת, אנחנו עוברים כבר לקטע הבא, להקדמה של ברוך כבוד השם במקומו, אותו דבר גם בשחרית, ואופנים וחיות הקודש, נכון? בקדושה, קדושת יוצר. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים. אז אנחנו תמיד ממשיכים הלאה, לשלב הבא. פה אנחנו, דרך אגב, אז בכל רעש גדול, אדיר וחזק. יש כאלה שרצו לטעון, מה זה אדיר וחזק פתאום? לכאורה צריך להיות, אופנים וחיות משמיעים קול, מתנסים לעומת שרפים, כמו שאתה אומר בקדושת יוצר. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים. ממש אותו דבר. אז מה זה אדיר וחזק? אז היו כאלה שרצו לטעון שהכוונה אדיר וחזק זה היה כתוב שם בראשי תיבות א' וח', והראשי תיבות התכוונו לאופנים וחיות, משמיעים קול, ובטעות פתחו את זה לאדיר וחזק. עכשיו יש בזה כמה בעיות עם הפירוש הזה, בגלל שיש טוענים שבאותו זמן גם לא היה גימטריות, זאת אומרת אנחנו רואים את זה כבר בראשונים שמדברים על אדיר וחזק, ובאותה תקופה לא השתמשו עדיין עם ראשי תיבות כל כך. אבל אבודרהם, והם כולם מדברים על זה, הרוקח, אם אני לא טועה, אומר שמה זה אדיר וחזק? יש שתי מלאכים בשמיים שנקראים אדיר וחזק, והם מהאופנים וחיות, הם נקראים אדיר וחזק, ואז בכל רעש גדול, אדיר וחזק, המלאכים שנקראים אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים לעומת שרפים. זה הכל בשאר התפילות. פה במוסף, בכתר, בנערי צורך, אנחנו הולכים אחרת. מה אנחנו אומרים עכשיו? אמרנו שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, זאת אומרת, כל הארץ מלאה מכבודו. כבודו מלא עולם, הכבוד של הקדוש ברוך הוא מלא את כל העולם. משרתיו שואלים זה לזה, אבל משרתים שואלים, איה מקום כבודו? איפה מתגלה כבודו של הקדוש ברוך הוא? איה מקום כבודו? והשאלה הזאת שאיה מקום כבודו היא שאלה מאוד מאוד עמוקה. כי מה איפה מגיעה השאלה של איה מקום כבודו? באומרם אליי כל היום איה אלוקיך. נסביר רבינו יונה מה הכוונה באומרם אליי כל היום איה אלוקיך? זה מגיע ממקום של השפלה. מגיע ממקום שבו כאילו אין לך אלוקים. לא רואים אותו. הוא לא מגולה. אין מציאות שלו בעולם. הם לועגים לך ואומרים איה אלוקיך, באומרם אליי כל היום איה אלוקיך, נכון? אותו דבר כמו שאתה רואה בעוד מקומות את הביטוי הזה, איה אלוקיך, איה ירושלמי בטייניס. ירושלמי בטייניס אומר שאם יאמר לך אדם איה אלוקיך, אם מישהו בא ותוקף אותך איה אלוקיך, אמור לו בכרח גדול שברומי. זאת אומרת, איפה שאתה חושב שהוא הכי לא נמצא, שם הוא נמצא. בכרח גדול שברומי. ויסוד הדברים פה, אתה רואה את הסוד של איי. השאלה של איי זה שאלה מאוד עמוקה. בו האדם, המציאות, לא נראית כמגלה את כבוד השם. ומתוך המצב הזה והמציאות הזאת שנראית כבוד השם מחוסה, לא רואים את כבוד השם מגולה בעולם, מתעוררת לה השאלה, איה מקום כבודו, איפה מתגלה הקדוש ברוך הוא? כבודו מלא עולם? המלוא כל הארץ כבודו? איפה זה? לא רואים את זה. אין שום נוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה כרך גדול שברומי. זה דברים הפוכים לגמרי מהקדוש ברוך הוא. ודווקא איי מקום כבודו, דווקא השאלה הזאת היא זאת שמעוררת איי את סוד הכתר ואת השאלה הגדולה ביותר ואת בראשית מאמר סתום, וכמו שבערו במורי עיניים פרשת הצה ובהשמוטס ובליקוט המהר"ן תניון את הריות בייס ועוד הרבה בערו בעניין הזה, דווקא השאלה הזאת היא מעוררת את הגילוי כבוד השם. ואז באה התשובה, לעומתם משבחים ואומרים, מה התשובה? ברוך כבוד השם ממקומו. כבוד השם מתרבה, מתברך, כן? כמו נערה מקיפה מתבריך, מתברך ומתרבה ממקומו, מהמקום שלו. איפה מקומו?
לא יודע, יש במדרש הבויר, שמעתי פעם רב מוישה ציטט את זה, רב מוישה שפירה, הוא אומר שספר הבהיר, דרך אגב זה נקרא הבהיר, אבל זה ספר הכי לא בהיר שיש, זה ספר מאוד עמוק בקבלה, ושם כתוב שהייתה בתולה אחת והגיעה ושאלו אותה מהיכן את, אמרה להם ממקומי. מה שנקרא ממש תשובה לעניין, כן? מהיכן את אמרה להם ממקומי. ובעצם ברוך כבוד השם ממקומו, בא ואמר ממקוימוי ומקומו עצמו לט דייד עלי. אתה לא יודע איפה מקומו. אתה לא יודע, אתה לא מבין. אבל תדע לך, ממקומו, מהמקום בו הוא נמצא, ברוך כבוד השם. כבוד השם מתרבה ומתגלה יותר ויותר מהמקומות שלו. מהמקום שבו הוא בחר להיות. אתה בא ושואל, יהיה מקום כבודו. תדע לך שברוך כבוד השם ממקומו. אין לנו מושג, אין לנו ידיעה, אנחנו לא יודעים ולא מבינים כלום, אבל ברוך כבוד השם ממקומו. וממקומו אנחנו מבקשים, ריבונו של עולם, ממקומו הוא ייפן ברחמים, הוא ייפן ברחמיו לעמו. מהמקום שבו דברים קורים ואין לנו מושג איך הם קורים, הקדוש ברוך הוא יבוא ויתגלה אלינו. ויכון עם המייחדים שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמה אומרים. כי עם ישראל לא יודעים כלום, הם עוברים כל כך הרבה שנים בגלות, כל כך הרבה צורות של הסתרה, והסתרה בתוך הסתרה, והסתר הסתיר פניי ביום ההוא, ומי יכול להבין בכלל? אבל עם ישראל מייחדים שמו פעמיים באהבה את המשפט הזה של מסירות נפש, שכל כך הרבה יהודים היו ברגע האחרון של הייאוש, והם ידעו כבר שהם הולכים למות, אבל המשפט הזה הם המשיכו לאמר אותו, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ופה יש, ואנחנו גם כשאומרים את זה, מכוונים מסירות נפש, אני מוכן למסור נפש על כבודו יתברך ועל גדולתו, ולהיות לעבור סקילה, שריפה, הרג וחנק, שזה ארבע מיטות שכוללים בתוכם את כל המיטות שבעולם, כל סוגי המוות וההרג שיש בעולם, את הכל אנחנו מוכנים בשביל להעיד על השם אחד ולקבל על עצמנו את עול מלכותו כרצונו. ואז אנחנו באים ואומרים, הוא אלוקינו, אין עוד אחר, הוא אבינו, הוא ניסה אותנו, הוליך אותנו כאב את בנו, ירומם אותנו, הוא מלכינו, הוא מושיענו, אנחנו עבדיו עושי רצונו, והוא מושיענו, והוא גם מושיע אותנו מכל הקמים עלינו, והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוקים, או לפי נוסח ספרד, והוא יושיענו ויגלנו שנית, וישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי למור, הוא יגאל אותנו, וישמיע לנו, את הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, אני אגאל אתכם, גאלתי אתכם כמו בראשית, בתחילת הבריאה, גאלתי אתכם עכשיו באחרית, להיות לכם לאלוקים, יתגלה שמו עלינו, להיות לכם לאלוקים, הקדוש ברוך הוא יגלה את כוחו ואת מלכותו עלינו בקרוב, אני השם אלוקיכם, כשהקדוש ברוך הוא יתגלה לעיני כל העולם, ויאמר ויגיד את אני השם אלוקיכם, ודברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך, הסוף של כל הסיפור יהיה, שהשם ימלוך לעולם ועד. הסוף של כל התהליכים, מובנים או לא מובנים, תהליכים ארוכים, שאנחנו אפילו לא יודעים איך להבין אותם, אבל בסופו של דבר, ימלוך השם לעולם, מלכות השם תתגלה, בכל העולם כולו, אלוקייך ציון, אלוקי ציון, יהיה ויתגלה וישכון בציון לדור ודור עם עם ישראל, על עם ישראל, הללוקה, ואנחנו מהללים את הקדוש ברוך הוא כבר מהזמן הזה. יש פה דברים גדולים. הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם. לא תמיד אנחנו רואים את ההתגלות שלו. אנחנו מצידנו מקבלים על עצמנו על מלכות שמיים, ויודעים שיבוא יום שישמע הכל להיות לכם לאלוקים. הקדוש ברוך הוא ייחד שמו עלינו, יכריז אני השם אלוקיכם, וימלוך השם לעולם, כמו שעם ישראל מסיימים את שירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. תהליכים גדולים קורים, אבל באותו רגע של קריאת ים סוף הם רואים הסוף של הסוף, הסוף של הסוף, הסוף של כל הסופים, יהיה התקווה הגדולה והמהירה הזאת, שהשם ימלוך לעולם ועד. נזכה לזה בקרוב.